עכשיו אחרי עיני דורות סיני עוזבים את הנוער, חצי ארסים חצי דוסים וכולם גרועים בעושים. הגיע הזמן להיפרד, נהיה טובים בפער, אז זה לא משהו מיוחד, סתם שיר פרידה נחמד. לא ברור דברים הוא רציני או שצוחק, משתיק את הקבוצה ואת ההודעות מוחק. את השביעית כולה הוציאו כבר מכאן, יוסף מה עשית? גידלת פה רודן בסנוקר, מה יהיה איתו? כל שבת מחדש איך תפסתם אותו? קצת רחמים כי לכם יש דלקן, לקחתם סופר וגם פיצה ואת הבורגר כמובן. נגמר י"ב לרישיון זה בסדר, מסיימים שמינית בנדר, תעודת בגרות בחדר. הלוואי ותצליחו בכל מסגרת, וגם אם לא אז לא נורא כי כבר יש מינית אחרת. חשבתן אתן האיכות כאן, אבל כל שמיניסט לעברנו פזל, חצי שבט לזוגות כבר, ומי זה יהודה בכלל? צודק! אחרי שנה כבר, כלום לא חדש, חטיפות של השישית זה הנוהל כל מוצ"ש. הם השתפו טבק אולי רק בחלום, והסטטוס של ז'וגי נמשך כל היום. שבת נוער, איתכם זאת צרה, הפיסוקים הבי והעבדו של מוריה. מסתובבים כמו שמיניסטים, האף והשמיים, אבל בבית גלעד ראו אותם רק פעמיים. מגיעים לבק פחות מתיקה, ניקה! הפכו את פרקנה לחניון, קנו גרוטה ירוקה, חסר גלגל חסר גם רישיון. נגמר י"ב לרישיון זה בסדר, מסיימים שמינית בנדר, תעודת בגרות בחדר. הלוואי ותצליחו בכל מסגרת, וגם אם לא אז לא נורא כי כבר יש מינית אחרת. הצוות הדרכה שלכם היה ממש חלום, את מאחורי הבאג הפכתם תל אביב דרום. טלפונים ממיכה עליה את הרכבים, הבנים לובשים פלדיום עוד שנייה גם עקבים. זולה זולה, לכם זה לא נמאס, סטלה סטלה מאלכוהול ההשבעה היה נורא שרשנה הייתה סביר, אבל תמיד נזכור הרבנית אם מי יכיר. עכשיו אחרי שנתיים שלוש אתם אותנו עוזבים, חוויות שלא נשכח וריבים שלא נסלח. תפרחו במסגרות, אולי תצליחו גם בלי דורות. שום סיכוי. היה קצת עצוב לרגע, אבל לא נתגעגע. נגמר י"ב לרישיון זה בסדר, מסיימים שמינית בנדר, תעודת בגרות בחדר. הלוואי ותצליחו בכל מסגרת, וגם אם לא אז לא נורא כי כבר יש מינית אחרת.